בוקר טוב, זה לא עובד זה היום? מי יודע להפעיל הרמקול? יש פה מישהו יודע להדליק את זה? להדליק, ככה נראה. יודע? כן, או. יופי, מצוין. נלמד הלכות חנוכה. שמגיע הזמן של ההדלקה, עדיף שאדם לא יסמוך על אחרים שידליקו במקומו, אלא ישתדל הוא עצמו לבוא ולהדליק את הנרות. כך כותב מרן החביב, הגאון, רבי חיים ישראל בנבניסטי, היה מגדולי החכמים באזמיר, כותב בספרו כנסת הגדולה סימן תפרשעין ב' שמן הראוי להשתדל בדבר הזה הרבה מאוד שאדם יעשה בעצמו את המצווה, מצווה בו יותר מבשלוחו. כך אמרו חכמים בגמרא בקידושים בדף מם, עדיף שאתה תעשה בעצמך. רק בשעת הדחק שאדם הוא דחוק בזמן, עוד רגע נביא כמה דוגמאות של שעת הדחק, אז ייתן לאחרים שיעשו, היא תסמוך על אשתו שהיא תעשה את הדלקה. הרי העיקר חיוב מצוות נר חנוכה זה מצוות נר איש וביתו, כלומר האישה והאיש שווים בעניין החיוב הזה, לכן אשתו קודמת לכל אחד בבני ביתו אחרים, גם אשתו קודמת לשליח, עדיף שאשתו תדליק מאשר שליח. רק כשגם אשתו לא נמצאת או שאין לו אישה, אז בשעת הדחק ימנה שליח שידליק במקומו את נר החנוכה. מהו זמן ההדלקה? מרן כתב שזמנה עם סוף שקיעתה. בגמרא בשבת דף כ"א עד שתכלה רגל מן השוק. פוסק את זה עריף בדף ט' מדפי עריף. גם הרמב״ם מזכיר את העניין בפרק רביעי מלכות חנוכה. מרן תפס סוף שקיעתה, והכוונה היא צאת הכוכבים. זוהי גם כן סברת המגן אברהם בדעת מרן, שהכוונה היא צאת הכוכבים. מה הסיבה שאנחנו ממתינים עד צאת הכוכבים? יש לנו דברי התוספות בשבת בדף למדה, התוספות כותבים שכל זמן שעדיין לא היה צאת הכוכבים, זה נראה אור היום עדיין גדול. ואנחנו מכירים את הכלל הידוע, שרגה בטהרה מי מהנה. כלומר, נר באור היום הוא לא מועיל כלום. אז כל זמן שיש עדיין אור היום, בשקיעה עדיין אדם רואה את רעהו עד עולמי, עד מרחק. אז לכן, בזמן השקיעה זה לא הזמן שהספרדים מדליקים, אלא מדליקים בצאת הכוכבים. צאת הכוכבים שלנו, אנחנו תופסים הלכה כמו דעת מרן, בסימן תף נונטט, שמרן פוסק זה בהלכות פסח. מרן פוסק, כדי שיעור מיל, זהו חי רגעים. כלומר, 18 דקות. מרן פסק הלכה כמו תרומת הדשן. גם בסימן כמדומני סמכווה ויורה דעה, הלכות מליחה, גם שם מרן פסק שיעור מיל, זה חי רגעים. אם כן, שני שלישי מיל זה זמן של צאת הכוכבים, כלומר משקיעת החמה ועד צאת הכוכבים, ברגע שעברו שני שלישי מיל, זהו הזמן של צאת הכוכבים. אנחנו נעשה חשבון עם 18 דקות, זה כדי שיעור מיל, אז אנחנו נעשה שני שלישי מיל, הגענו 13 וחצי דקות, זה לפי השיטה שאנחנו מחשבנים את היום מהזריחה ועד השקיעה. ואז יום בינוני הוא 12 שעות שוות. הרי ההלכה סתם יום, תופסים יום של קיץ. הגמרא בפסחים דף צד ד'. יום של קיץ בדרך כלל זמן פסח הוא כמה זמן? 12 שעות יום, 12 שעות לילה. לא כמו עכשיו בחורף, יש לך מעט שעות ביום לעומת הלילה. הנה לדוגמה.
היום הנץ החמה היה 6.5, 6.28, 6.29, נגיד 6.5, והשקיעה תהיה 4.40. אז תראו כמה חסר, לא 6.5 תהיה שקיעה. אז מכן היום קצר יותר, נמצא שכל שעה זמנית, אנחנו נחלק את סך השעות שיש לנו מהנץ החמה ועד השקיעה, נחלק אותם ל-12 חלקים, יצא לנו שעה 50 דקות. אז לכן יש הבדל בימים. מרן איפה כתב את הדין הזה ששיעור מיל זה כדי הילוך 4 מילים, זה מעלות השחר ועד הנץ החמה? מתי כתב את זה? כתב את זה על זמן של פסח, הלכות פסח. ושם אומר כדי שיהיה תמיל לעניין עשיית המצות. אם כן, צריך להיות יום בינוני. יום בינוני 12 שעות שווים, אז בדרך כלל שעה זה 60 דקות, 4 מילים בשעה, חי רגעים. מכאן יצא לנו שלדעת מרן הולכים לפי 18 דקות שיעור מיל ושני שלישי מיל, שזהו הזמן מאז שקיעה ועד צאת הכוכבים. זה סך הכל 13.5 דקות ואז בא צאת הכוכבים. אבל אם אנחנו נחשבן, כמו סברת הגאון מווילנה לדוגמה, שהוא טוען שאנחנו מחשבנים מעלות השחר ועד צאת הכוכבים. אז כל שעה יותר, כל מיל הוא 24 דקות. מיל הוא 24 דקות. אז כמה אתה צריך להמתין? עד 20 דקות אתה צריך להמתין, עד צאת הכוכבים. לכן תראה שיש כאלה עושים 13.5 דקות, ויש כאלה שמקפידים יותר. כי השאלה כמה גודל המיל? לפי מה אני מחשבן את המיל? האם מיל זה 24 דקות, או מיל זה חי רגעים? היום החוש מוכיח שהמיל זה חי רגעים. 960 מטר. אדם הולך 18 דקות בהליכה בינונית, לא בריצה. אדם הולך, לא כמו אחרי חמין, שהולך צעד ושניים אחורה. הולך. הולך, הליכה לא מהירה, 18 דקות, זה שיעור קילומטר. זה דברים בדיבורים, אני לא מדבר על אצן. אדם רגיל, שהולך, לא ממהר. הולך, הליכה. חי רגעים, לוקח שיעור הליכת מיל. לא 24 דקות. אם כן, גם החוש מוכיח, כמו סברת מרן, אז לכן אנחנו תופסים הלכה למעשה, כמו הסברה הזו ולפי זה, לא מדליקים בשקיעה, אלא עם סוף שקיעתה. כלומר, 13.5 דקות אחר זמן השקיעה, זהו זמן ההדלקה לספרדים, מה שנקרא צאת הכוכבים. אנחנו יודעים שיש לגבי שבת מחלוקת גדולה, תמיד לגבי השקיעה, מחלוקת גדולה בין רבנותם לבין הגאונים. דעת רבנותם, זה אפשר קצת להגביה יותר. דעת רבנותם, בתוספות, בשבת בדף למד, הוא סובר שיש שתי שקיעות. יש שקיעה, כן, יש שתי שקיעות. שקיעה ראשונה, מה שנקרא כיסוי חמה, ושקיעה שנייה, צאת הכוכבים. כך מוכח בדברי הגמרא, יש סתירה בין הגמרות, וכך, זה התירוץ של רבנו תם. אני לא אכנס לסוגיה, כי אני רוצה להספיק קצת בהלכות חנוכה. לכן, לפי דעתו, יש שתי שקיעות, זה יוצא 72 דקות. מזמן השקיעה ועד צאת הכוכבים, 72 דקות. הגאונים יסבירו שמזמן השקיעה ועד צאת כל הכוכבים, זה 72 דקות. אבל עד צאת שלושה כוכבים בינוניים, זה 13.5 דקות. זה הוויכוח בין רבנותם לבין הגאונים. מנהג ארץ ישראל כמו הגאונים, למרות שמרן בשולחן ערוך סימן רס"א פסק הלכה כמו רבנותם, אבל החוש מוכיח שבארץ זה לא קיים. כולם יודעים, אף אחד לא יחשוב שעדיין אפשר להתפלל מנחה של ערב שבת אחרי שאתה יוצא מבית הכנסת בליל שבת, אחרי שהרב דיבר 50 דקות. הוא דרש 50 דקות, והחזן היה 25 דקות, ואתה יוצא, עכשיו זה יום, מנחה. אם לכבה את האורות, אתה לא רואה את עצמך, אתה לא רואה, את היד שלך אתה לא רואה. לכן, בזמננו לא שייך לבוא ולהגיד שצאת הכוכבים זה כמו רבנותם. אז נכון שמרן כתב את זה לחומרה, אבל כפשוטו ודאי שלא. שהרי, וכי נראה לך שיש אדם שיבוא ויקל ויגיד שמותר לעשות מלאכה עד אותה שעה, היה פעם חכם אחד, שבא פה לארץ, לא משנה איזה חכם, גדול, אדמור גדול,
שהלך ונסע אחרי השקיעה הרגילה שלנו במכונית. זרקו עליו אבנים במאה שערים. הוא חכם שלהם. זרקו עליו אבנים. במעשה שהיה. שמענו את זה מחכם שפעדס. כלומר, ודאי שאנחנו תופסים את רבנו אותם רק לחומרה. אבל לא להקל, תגיד שבת עוד לא נכנסה. אז לכן, לגבי הדלקת נר חנוכה, מי שרגיל כל ימות השנה לעשות כמו רבנו תם, הוא אף פעם לא מתפלל ערבית לפני שהגיע הזמן רבנו תם. זה מנהג החסידים בעיקר. הם עושים אגב גם לכולה. מתפלים, מחכים ערבית עד שלא יגיע רבנו תם, מתפלים מנחה. חושך, מנחה, צועק מנחה. הייתי פעם במירון אצל רבי שמעון בר יוחאי. יצא שבת כבר, יצא. עשינו הבדלה. אני נכנס בפנים, אני אומר, רואה אותם, מוצאים ספר תורה של מנחה. חושך! כלומר, 40 דקות אחרי שקיעה עבר כבר. אנחנו הרי המנהג שלנו, 35 דקות עד 40 דקות. תלוי בלוחות, כן? 30, 38 דקות. 35 זה הסביר, זה הרגיל מה שעושים. מוסיפים תוספת שבת ביציאתה. מחשבנים, כי יש הבדל בין הקיץ לחורף. ה-35 דקות, מה שכתוב בלוחות, זה 35 דקות אחר השקיעה. לא רבע שעה, גם לא 14, לא 13.5 דקות, אלא 35 דקות. זה מה שכתוב בלוח. כבר היה חושך, ממש. כי הנה החושך חסה ארץ. אבל אצלהם, ערפל במוח יש להם, ערפל לאומים. לילה, הוא עכשיו מוציא זה בתורה, לא יכלת להוציא לפני. אמרתי לי, אחד, מה זה הזה? זה מה שאתה עושה? אומר לי, שנה בשבת הענוג. אחרי זה הוא הולך לאכול שנה שלישית. החכם הזה. טוב, בכל אופן, המנהג הפשוט שאנחנו מוציאים צום גם לפי הגאונים ולא לפי רבנו תם, כמו שכותב באור לציון בחלק ד' פרק מ"ג, אותו דבר לגבי כל הדברים. לגבי פסח, לא אוכלים חמץ עד רבנו תם, זה חומרה יפה וטוב לנהוג אותה. גם לגבי יום הכיפורים. מי שיכול להמתין עד רבנו תם, הנה מה טוב ומה נעים. מי שלא, לא. אבל אני אצלי בבית הכנסת, אני עושה את ההבדלה. לעשות הבדלה בבית הכנסת, בבגדד, היו משלמים על זה דמים יקרים. והייתה חזקה למשפחת רבי יוסף חיים, שהם עושים את ההבדלה בבית הכנסת. כי אריזל כותב, לקנות את זה בדמים יקרים. שאני לא מבינים מה הערך של זה. בכל אופן, את ההבדלה אני עושה. לפעמים אני מכבד אנשים. אבל זה אני לוקח, זה לוקח עליי. עכשיו, שיוצא יום כיפורים, מה יעשה? יכול להמתין. לא לחוץ לי לאכול. אבל אני פוחד שיהיו אנשים שלא ישמעו הבדלה. ויראו, אני לא עושה, אז גם הם לא יעשו עכשיו. יגידו, לא, אנחנו מחמירים. אז במקום כזה אסור להחמיר. אז לכן, מה שאני עושה, מוציא יום כיפורים, איך שנגמע ערבית, אני עושה את ההבדלה. כזמן הגאונים, לא כזמן רבנו תם, כדי שלא יהיה מזה, מהחומרה הזו, יבוא לידי כולה אצל אנשים אחרים, או יבוא לידי סכנה אצל אנשים אחרים, שיגידו, עוד לא הגיע הזמן. יש אנשים שבאמת כמעט נפשם, נפשי יצאה בדברו. כבר בתפילת המנחה והנעילה, אתה רואה שהצבע שלהם משתנה. לכן, גם חכם עיניו בראשו, בחומרות האלה, צריך חוכמה. גם אדם שתורתו אומנותו, והוא רגיל להגיע כל יום הביתה בשעה מאוחרת. בחנוכה טוב שיקדים לבוא כמה שיותר מוקדם הביתה, כדי להדליק את הנרות מיד בצאת הכוכבים. בחזון עובדיה, כך כותב הרב, אבל פעם בשיעור הוא אמר לו, מה יש? ילמדו עד שבע, ויבואו בשבע הביתה, וידליקו בשבע. אבל בספר חזון עובדיה הוא חזר בו כנראה, מכיוון זה יותר לכתחילה שזה יהיה בזמנה, ולכן שם הוא פסק שיקדימו לבוא הביתה. באמת הכוללים שאלו אותו מה לעשות. אז בתחילה, אחרי שהוא אומר בשיעור את מה שאמר, היו כמה כוללים שהיו אומרים, נשארים רגיל. אבל אחר כך שינה את דעתו בעניין הזה, ואמר שיצאו מוקדם. למה? כי באו אליו אברכים. אמרו לו, כבוד הרב, עד עכשיו היה לנו חופש משתיים בצהריים. כל חנוכה גומרים בשתיים.
במקום בשבע, קצת עם המשפחה. עכשיו מניעה, כבוד הרב פסק, שיבואו בשבע. אומר ראש הכולל, תשארו עד שמונה גם. מה יהיה? אמר, טוב, שבוע אחרי זה, חזר בו. אבל בכל אופן, גם בחזון עובדיה הוא כתב ככה. אז להלכה הוא למעשה. כי זה לא נימוק הלכתי. זה, יש צדדים לכאן, יש צדדים לכאן. לכן להלכה הוא למעשה, זה ריזים מקדינים למצוות. כך אמרו בפסחים ודף דלת, ולכן כותב הרב החזון עובדיה, גם מי שתורתו אומנותו. השתדל להזדרז ולבוא הביתה, להדליק בזמן. אדם שלא נמצא בבית בשעת ההדלקה, אלא הוא מאחר. כמה מדברים? לסן ולא אדם. אדם שלא נמצא בזמן ההדלקה בבית, והוא יודע שיאחר הרבה. לדוגמה, הוא הולך לעשות איזו פעולה, נגיד הוא רופא, הולך לעשות טיפול רפואי במישהו, או כל דבר אחר, הולך לשמחות. הוא יודע שנוסע מחוץ לעיר. הוא לא יודע, יגיע, לא יגיע, יעלה ויבוא ויגיע, ייראה או לא ייראה. הוא לא יודע מה יהיה איתו. יכול להיות שיאחר קצת. הלכן יגיד להם, הזמן זה הזמן. נגיד חמש. אם הגעתי, הגעתי. אם לא הגעתי, תדליקו. והם מדליקים עליו, הוא יוצא בזה ידי חובה. השליח שמדליק, אם זה האישה, אז ודאי שמברכת. היא בתוך הבית. אבל לפעמים יש אדם שהוא לבד בביתו. אין אף אחד עמו. אבל צריך להדליק בזמן. זה חובת הבית גם. אז ימנה שליח שידליק בביתו. וכשהוא יבוא הביתה, לא מדליק עוד פעם. השליח הזה גם כן מברך. להדליק נר חנוכה ושעשה ניסים. ואם זה יום הראשון, גם שחיינו. אף אחד לא שומע אותו, רק הוא נמצא לבד. מדליק בברכה. אדם שרגיל במשך ימות השנה להתפלל ערבית בפלג המנחה. הספרדים, ברוב ארצותם, בכמה טעמים וכמה סיבות, היו רגילים להתפלל תפילת ערבית בפלג המנחה. כלומר, לא ממתינים לצאת הכוכבים, אלא בפלג המנחה. מנחה, לאחר מכן, ערבית, כמו דעת התוספות, דעת רבנו תם בתוספות, ברכות בדף ב', מביא את זה גם כבית יוסף בסימן ר' למד ג'. זה המנהג היה. כמה סיבות. סיבה אחת, לא הייתה תאורה. ברגע שיהיה לילה, הוא לא יכול ללכת ברחוב. תשת חושך ויהיה לילה, בוא תרמוס כל חי תויעה. השודדים נמצאים בדרכים. נהיה לילה, הם אלה, הם שולטים. אז לכן, גם היה בורות, שחינו מערות באמצע הדרכים. לא היה מקום סלול, לא היה מסודר כמו היום. היום אדם ייסע באיזה כבישים קצת נדחים, שאין שם תאורה, הוא מפחד לסוע. רואה, הוא חושך, הוא לא רואה את התוואי הכביש. לא יודע עוד רגע, יש עיגול, עיכול, אין עיכול. תראו אותו נוסע לאט, פחד. אולי פתאום יש ודי. אני יודע מה יש שם. אתה לא רואה כלום. האור שלך כמה יכול להגיע? זה כל שכן בזמנם. גם היה לך פנס קטן, מה אתה רואה בו? 400? אז לכן היו רגילים להתפלל תפילה מוקדמת. מתפללים פלג המנחה. זה טעם פשטי. אבל גם כן יש טעם קבלי. בשער הכוונות, כותב האריזל, שרגילים להתפלל כל התפילות כולם ביום. לסיים אותם ביום. שחרית ביום, מנחה ביום, ערבית ביום. גם בתיקוני הזוהר כתוב שכמה שיותר קרוב ליום, צריכה להסתיים תפילת ערבית. ולכן לפי המקובלים, מקפידים ביותר, שלא להתפלל ערבית בלילה. ואם תראה איך להתפלל ערבית בלילה, תדע אין כאן קבלות. הוא לא מקובל. ערבית, מתפללים, מוקדמת, לפני הלילה. למה? כדי לסיים כל התפילות ביום. בלילה שולטים החיצונים, ולא רוצים לתת להם כוח. ולכן גומרים את התפילה בעודה ביום, בבוקר, ביום עצמו. לכן, אם האדם רגיל להתפלל תמיד תפילה בשיטה הזו, יש הרבה שרגילים בכך. מתפללים מנחה,
ערבית, דוגמה, אדם הולך מוסיוף. מנחה, שיחה ערבית, אז אני יום. זה מנהגים ידועים, או אצל העיראקים, בבבלים, מנהגם, תמיד, גם חורף, גם קיץ, גם שבת, אולי יום כיפור לא. כל הימים והזמנים מתפללים פלאג המנחה. מתחילים בפלאג המנחה. היו מקומות באשכנז שהיו מתפללים גם כן ערבית של מוצאי שבת בפלאג המנחה. ואפילו ערבית של מוצאי יום הכיפורים בפלאג המנחה. חפץ חיים מספר שבא לבית כנסת אחד והם גמרו את תפילת נעילה מוקדמת. הם מחכים 20 דקות עד שיגיע הזמן שיוכלו להתפלל ערבית כדי שילכו לאכול. התחילו לדבר, אמר להם, הנה העוונות הראשונים. אמר להם, שאל אותה, למה אומרים, סלח לנו. עכשיו כיפור לך את העוונות, מה אתה אומר סלח לנו עוד פעם? תפילת ערבית שמוציא יום הכיפורים. אמר, הנה זה הדיבורים שלכם פה עכשיו. הם מדברים על זה, על זה, על דו, על ה. כלומר, היה גם כן עושים ככה. כמובן, זה לא שאם אין אדם יתפלל ערבית שמוציא שבת מיד, אז מותר לו לעשות מלאכות, ודאי שלא. אבל מותר לו לעשות הבדלה. בלי מאורי האש, בסמים, גפן וכל זה, יכול לעשות הבדלה, ואם יש לו עכשיו טיסה, הוא נמצא ליד הטרמינל, הוא יודע שהטיסה שלו מיד יוצאת בצאת השבת, אז הוא יכול לעשות את זה פלאג המנחה, ובמאורי מאורי האש יברך במהלך הלילה. אם יש לו, יש לו, אין לו, אין לו. לא חייב לחזר אחרי האש. רק מוציא יום הכיפורים, מרן פסק, סמר יצא דבר, טוב לחזר אחרי האש. אז יעשה ככה, וזהו. בכל אופן, נחזור לחנוכה. בחנוכה, מה יעשה אדם שרגיל להתפלל בפלאג המנחה? אלה שלא רוצים להתפלל בפלאג המנחה ערבית, הם אומרים, זה תרתי דסתרי. הרי בפלאג המנחה התפללת המנחה. איך זה נהיה כבר לילה? למרות שעבר זמן. עבר זמן מהמנחה הערבית, עבר איזה זמן של זמן המנחה. אבל עדיין, זה לא השתנה הסטטוס של היום. המצב של היום לא השתנה. לפני השקיעה, אחרי השקיעה. לכן, יש כאלה לא מתפללים, אלא בצאת הכוכבים. וזה גם כן היה מנהג, רבי חיים פלאג' שכותב שכל השנה באזמיר היו מתפללים בפלאג המנחה, אבל בימי הקיץ, בין פסח לשבועות, היו רגילים להתפלל בצאת הכוכבים, כדי שיהיה להם ספירת העומר בזמנה, לכתחילה, צאת הכוכבים, אפילו שגם אחרי השקיעה לדעת מרן אפשר. כיוון שזה דרבנן, מספק דרבנן לכולה, אבל בכל אופן, אומר היורי, סימן תפתת, מכירים, שולחן ערוך. אז הוא אומר שבספירת העומר הם מקפידים שיהיה צאת הכוכבים, והיו יושבים והם לומדים מסכת אבות, עם ספר מעם לועז. זה כמובן היה כתוב אז בלדינו, היום זה מתורגם, ספר נפלא מאוד. והיו לומדים מסכת אבות, זה היה דרכם, אבל שאר ימות השנה, היו מתפללים, גם ערבית, בפלאג המנחה. לכן, אדם שכל ימות השנה מתפלל ערבית מוקדמת, גם בחנוכה, ימשיך כדרכו, כך כותב באור לציון, בחלק ד' פרק מ"ג. ואם הוא כל ימות השנה מחמיר, ועושה תפילת ערבית בלילה ממש, בימי החנוכה אומר אור לציון, תלוי. אם האדם הזה יודע שיהיה לו ודאי ערבית, בצאת הכוכבים, אז יתפלל ערבית בצאת הכוכבים. ואם לאו, אז יתפלל עמהם בפלאג המנחה גם את הערבית. ואם יש מניין ערבית, נגיד ב8, אומר אור לציון, תלוי מי אתה. אם אתה אדם שילמדו ממנו, תלמיד חכם, תתפלל איתם ערבית בפלאג המנחה. למה? יהיו כאלה ילכו לו יחזרו לערבית. אתה פוגש אנשים, איפה אתה? אנחנו נמצאים נגיד בשכונה שאין בה בתי כנסת. יש רחובות פה ברמות שאין בתי כנסת. אחד יש. הוא גר ליד בית הכנסת. שואל אותו, תגיד, איפה אתה? לא ראיתי אותך ערבית. התפללתי בכותל. עד פעם חשבתי באמת הכותל המערבי, עד שהבנתי זה הכותל של הבית. לקח זמן, עד שבסוף הבנתי איפה הוא התפלל. קיצור, זה אנשים הולכים לבית, קשה להם לחזור לבית הכנסת. הרי מה הסיבה שנהגו להתפלל ערבית מוקדמת לפי הפשט?
הטור מביא בסימן ר' למד ג', מכיוון שקשה לקבץ אותם עוד פעם. אחרי מנחה ילכו, לך תקבץ אותם בשל ערבית. אז לכן, הרגילו להתפלל ערבית ביחד עם מנחה, אחרי בפלג המנחה, הרגילו את עצמה. אז אומר אור לציון, אם כך, אותו דבר גם כן לגבי חנוכה, אנשים ילכו הביתה, ערב סופגניות, לביבות, כל השמות, בסופו של דבר לא יתפללו ערבית. וגם אם אדם רגיל להתפלל משהו, יש לו איזה סדר קבוע בית כנסת, זה לא מטריד אותו שהוא עוד לא יתפלל ערבית, כי הוא רגיל שהוא יצא מבית הכנסת, הוא לא מחפש אף פעם ערבית. פתאום פה יצא במנחה, שרגע, ערבית שכח ממנה בכלל. יש רגילות של אדם. כמה אנשים שוכחים ספירת העומר בזמנים שהם מתפללים בפלג המנחה? כי הרגילות, יצאתם את הכנסת, נגמר העניינים האלה. הוא הולך לאכול. אז מזה אדם ילמד שגם לגבי חנוכה, החמרה בזה לפעמים מגיעה לידי כולה. חצי שעה חצי שעה לפני ההדלקה אדם לא יאכל פת ולא מזונות יותר מקבצה עד שידליק תחילה את הנרות. למה? יכול להימשך אחר סעודתו ויכול שירדם וישכח מהדלקת הנר. ולמה ירדם? תראו, הרבה אנשים נרדמים אחרי ארוחת בוקר, אכלו בבית ארוחת בוקר, באים, יושבים, נרדמים. למה נרדמים? יודעים למה? הסוכרים, שיש לאדם בעיה בסוכר, כשהוא אוכל מפיל עליו תרדמה. אדם יש לו בעיה בסוכר, אחרי שהוא אוכל נופלת עליו תרדמה. אני לא מדבר על חמין. חמין, מי שאוכל אותו חייב מיטה לישון. אין מה לעשות, זהו כבד בצד עצמו. אבל סתם אכילה רגילה, אדם לא אמור להירדם. אם זה אדם מקבל תדלוק, ראית מכונית מקבל תדלוק מושבתת, אדרבה, קיבלה תדלוק, תזנק בעלייה. אלא על כוחנו שיש תקלה. אז זה ידוע, אדם שנרדם אחרי אכילה, בדרך כלל זה לבדוק את עצמו מבחינת סוכר, לראות שאין לו בעיות עם הסוכר. אז היות ויש טבע כזה, שאנשים נרדמים אחר המאכל, אמרו חכמים, אל תאכל בחצי שעה הקודמת להדלקת נר חנוכה, מחשש שמת ירדם. ואם האדם נרדם, הוא לא יודע כמה זמן ייקח. איך אמרו רבותינו בגמרא ברכות בדף ד', אדם בא מן השדה והוא עייף, אומר אוכל כמעה, ואשתה כמעה, ואשן כמעה. ונמצא ישן כל הלילה, ולא קורא קריאת שמע, ולא מתפלל. אבל אדם בא מן השדה והוא עייף, הולך לבית הכנסת, אקרא, אם רגיל לקרות, קורא. אם רגיל לשנות משנה, שונה. קורא קריאת שמע ומתפלל, אגב, הולך לביתו. נמצא, קיים כל המצוות כולם. כלומר, ברגע לשינה, אין לה קבע. אנחנו יודעים, בסוכות, אין לה שינה קבע. לכן, אם האדם נרדם אפילו רגע אחד מחוץ לסוכה, מצווה להעיר אותו. אם תעירו, אם תעוררו, תעירו אותו, הולך שם בסוכה. למה? כי שינה אין לה קבע, זה לא כמו אכילת ערי, אדם אוכל חוץ לסוכה, מותר לו. כי אדם יכול להפסיק באכילת ערי. שינה, האדם הוא כמו שותה את השינה. הוא לא מרגיש כלום. לכן יש תוספות, בגמרא בבקמת דף י"ז, מביאים ירושלמי, אם אדם ישן, אדם מועד לעולם בן ער בן ישן. זה הכלל. אומר על זה התוספות בשם הירושלמי, זה דווקא כשהוא הולך לישון ליד כלים. הוא שבר אותם בשינה, פשט את ידו, את רגלו, שבר מה, בתוך כדי שהוא ישן, לא מרגיש. זה חייב. אבל אם האדם הלך לישון, ומישהו הלך שם כלים ליד הרגליים שלו, הוא פטור. למה? כי כשאדם ישן הוא כמו שוטה. הראש שלו לא פה. אדם ישן, אתה מדבר איתו, הוא אומר לו, תשמע, זה אמר, תביא את ההוא. אומר, כן, תן לו. זה עולה 100,000 דולר. תן לו. איפה הראש שלו בכלל? סיפר לי אחד, בא אצלי איזה גוי אחד, ערבי, לשאול עצה.
קבלן ערבי. מה העצה? הוא הבן שלו, קם באמצע הלילה, חולי ירח הוא. חולי ירח, יעני יכול ללכת קילומטר שניים. מצאו אותו 4 קילומטר מהבית. הולך בעיניו עצומות. הולך. הולך לדרכו. לאיפה הוא הולך הוא גם לא יודע. היה קטן. גדל, והיא גמל, קם באמצע הלילה, כל מה שיש לו בראש כל היום, בלילה מבצע. לקח את הפטיש, נתן לאח שלו על הראש. לא יודע, חשב זה אולי פטיש של יום העצמאות. נתן לו בפטיש, פצע אותו. אתה שלו, מכה, מכה. הוא אומר, תשמע, אני מפחד ממנו. זה ערי בסוגרו זה. צריך לקשור אותו. מה אפשר לעשות? טוב, לא ניתן לו קמיע. אפילו שלפי הרמב״ם, לפעמים מותר לכתוב קמיע לגויים. לא, אמרתי לו, אין לי מה להגיד לך. לך לרופא. לך לרופא, אולי ייתן משהו. אומר, רופא אומר, הוא לא יודע. אצלו, אם רופא לא יודע, אני יודע. שלחתיו לנפשו. אבל יש קמיע, זה הדבר הזה. יש לרב כדורי בספר שלא קמיע לזה. טוב, בכל אופן, אדם שהוא ישן, הוא לא פה, הוא לא נמצא. אז אמרו חכמים, אתה תוכל לפני הדלקת הנר, תיפול עליך תרדמה, ותשכח להדליק נר חנוכה. לכן, חצי שעה, קודם זמן ההדלקה, לא אוכלים פת בשיעור קבצה, קבצה זה גודל קבצה, ולא כאנשים שעושים קבצה. הוא אוכל כיכר, אומר, תגיד, יש בזה שיעור? אוכל לחמנייה, שואל, יש בזה שיעור? מה זה יש בזה שיעור? קבצה, לא ראית אף פעם ביצה? לא דיברו על ביצת בת יענה. דיברו על ביצה של תרנגולת. ביצה, שני זיתים. זהו, זה גודל הביצה. כמו ביצה קטנה, רגילה, 57 גרם. זהו, זה גודל ביצה. חתך, ככה, כמו שעכשיו הראיתי לכם. חתך, זה קבצה. כזית, זה קצת אחרי הציפורן של הבוען. זה גודל של זית. זה דברים פשוטים. אז לא יאכל קבצה, פת או מיני מזונות, יותר מקבצה, פת או מיני מזונות, קודם זמן ההדלקה. אבל משקאות יכול לשתות, כל המשקאות שרוצה, אין בזה איסור. יש חולקים בזה. מהרש"ל, בתשובות, בסימן פה, הוא אומר, היות וזה מצווה דרבנן, אז מה הבעיה שיאכל לפני? זה לא כמו מצווה דאורייתא שבדיקת חמץ, ביעור חמץ, זה מצוות של תורה. משום שמה ייקשל בפסח שזה קרת. אבל כאן מצוות הדלקת דרך חנוכה, זה דרבנן. מה בכך? מצוות דרבנן יכול לאכול. זה דעת מהרש"ל. גם המגן אברהם מסכים איתו. אבל בחזון עובדיה כותב, מן הראוי לא לעשות כך. אלא לא יאכל. מכיוון שהמאכל מביא השינה, יאכל עד קבצה ולא יותר. אז חזון עובדיה מחמיר בזה. אבל הוא מתיר לשתות מים, או מיצים. אלה, זה דברים שמותרים. אבל משקאות חריפים, אלה לא ישתה. למה? מכיוון שחצי שעה קודם תפילה, או קודם פעולה, אסור לשתות יין, או כל דבר המשקר. מרווה אל יורה. שאדם מרווה זה שיקור. שבן אדם הוא שתה, לא יורה הלכה. גם ודאי לא יירה בנשק. מרווה אל יורה. גמרא פורשת בעירובין דף סמך דלת, נפסק להלכה בשולחן ערוך ביורה דעה בסימן רשם ב'. שאפילו שואלים אותו דבר בהלכה, תגיד מה הדין? אם שתה רביעית יין, לא יפסוק. דיני ממונות יכול. למה? כי דיני ממונות זה דברים שתלויים בהיגיון. אז אתה תגיד לו דבר מוזר, יגיד לך מה אתה מדבר. מאיפה הבאת את זה? למה אני חייב? תסביר לי. אתה צריך להסביר לו סברה. לכן, זה כן אפשר. אבל הוראה, אם עשה כך חוזר לחוזר, הלכה, אסור. לא יפסוק הלכה. ככה היה. הרב עובדיה עליו השלום, היה רגיל לעשות סעודת פורים מוקדמת. בבוקר. פעם אמר לאבא,
הסיבה שאני עושה את זה, אם אנשים יחפשו מורה הוראה, מי יפסוק להם? שיקור לא יורה. אז אני יכול לפסוק. אני לא שיקור. ככה מה? אז היה עושה שתת פורים מוקדמת. בבוקר. כדי שאם אנשים יבואו מהלך, היום יש שאלות בהלכה, יהיה מי שישיב. תראו, מה זה ראש של מנהיג. עד איפה הוא היה מעמקו מחשבותיו. ייקח עוד הרבה שנים להבין מה הפסדנו. או מה זכינו בדור שלנו, שזכינו לראות אותו. עוד יהיו דורות, איפה הפסיד, מה, לא ראו את זיו פניו של מרן הגאון. יש להם חסרון, ויולדת חסרון. חסרון על חסרון. טוב. בכל אופן, אדם ששתה רביעית, גם להתפלל, יש בזה בעיה שלא יתפלל. שתה רביעית יין, לא יתפלל. בשבת מקלים, מכיוון שיש עניין בשבת שבת, ישתה יין. אם הוא לא שיקור בשבת, מקלים לו. לכן אם אדם אכל סעודת שחרית של שבת, שתה יין. שתה רביעית. עכשיו יש מנחה. בפרט בחורף, היום קצר, והמלאכה מרובה, וגם הפועלים עצלים. אז הוא רוצה ללכת להתפלל מנחה מוקדמת, לנוח מעט, והוא יוכל, את אותי ערב, ילך יוכל את סעודה שלישית. מותר לו ללכת? כן. אבל עכשיו שתית יין? כן. היום, אני לא שיקור. שתיתי יין, זה נקרא ראש טוב. אבל עדיין, שתה רביעית יין, לא שיקור. הוא יכול לעמוד לפני המלך, לדבר, הוא לא מתבלבל. זה יכול ללכת להתפלל בשבת, או ביום טוב, יכול ללכת להתפלל אפילו שתה רביעית יין, גם בפורים. רביעית. אבל אם הוא לא יכול לעמוד לפני המלך, או שתראו אותו הולך, בזיגזג הולך, או שהדיבורים יוצאים מפי מבולבלים, זה לא יכול לעמוד לפני המלך, זה לא יכול. כאן, אין מצווה להשתות לפני חנוכה. שם יש מצווה בשבת, לכן הקלו. מכיוון שאין מצווה לאכול לשתות לפני חנוכה, וגם אין בכלל מצווה בסעודות בחנוכה, כמו שכתוב שם תברש עין. אז לכן, מהסיבה הזו, אנחנו אומרים, אל תשתה שום משקה המשקר, קודם הדלקת נר חנוכה, ואפילו לא רביעית, לא תשתה. אפילו הוא יודע שלא יקרה לו כלום, הוא מרגיש בסדר. יש אנשים שותים בקבוק שלם, שום דבר. ולא נודע כמו על קרבנה, שקוראים גדולים מהם, שום דבר. יש אחד שותה חצי כוס, נהיה לוט. אבל יש כאלה חזקים, יש להם גוף חזק. עם כל זה. בשבת תשתה, אם אתה יכול לעמוד לפני המלך, אתה יכול גם להתפלל. אבל בחול, אין. בחנוכה גם אי אפשר. אם שתה, לא ילך להדליק נר חנוכה בזמן הזה. ימתין. מה התרופה שלו? יאכל תפוחים. אדם שאוכל תפוח, אם היה לו יין, מפיג ינו מעליו. גם אם אכל 3-4-5 שקדים, מפיג ינו מעליו. כי בשקד יש כל מיני חומרים. אחד מהם זה ציאניד שמרחם. זה רעל. אבל נוצא בכמות מזערית. בכל אלה שיש בהם, יש להם בית גלעין. השקד, יש בו הכי פחות ציאניד. לכן אתה במכה אחת פסח את את הקליפה שלו ואוכל את הבפנים. בתוך הבפנים, הגרעין. הגרעין יש בו ציאניד. שאתה מוצא לפעמים בשקד יש לו טעם מר, המרירות זה הציאניד. בשקדים המרים שיש להם שפיץ, יש יותר ציאניד. בירוקים עוד יותר גרוע. יש סוגים בזה כמובן. עכשיו בדוגמה של המשמיש, מה שנקרא עג'ויים, כן? יש להם בית גלעין קשה מאוד. למה? הוא מלא בציאניד. זה רעל ממש. אז איך אוכלים את זה? ציאניד מתנדף בטמפרטורה מעלה אחת מעל טמפרטורת החדר. כלומר, 26 מעלות, 26 מעלות, 26 מעלות מתנדף הציאניד. איך אתה ממתק את הגרעינים האלה של העג'ויים האלה, של המשמיש, שם אותם בבישול, כי הבישול הוא ודאי יותר מ-26 מעלות. אותו דבר שקדים המרים. מרן אומר ברכתם המרים, כלום. דאזוקה מזקה. סימן רשבית. אבל אם מתקם על ידי האור, על ידי האש,
כלומר בישול, מתק אותה, כי אמרנו החום מדיף את הצענית, אז חוזרים לברכתה, בורא פרי העץ. אז הצענית שבו, הוא מפיק גם כן את השכרות. כמובן, בכל שקד יש קצת צענית. אז אם אחד אומר לי, לקחתי שקדים, ועד רבה, הגביר עליי את שכרותי. אמרתי לו, אתה חונן לאדם דעת. אני אגיד לך עכשיו מה לקחת. לקחת שקדים כלואים. הוא אומר לי, נכון, אחרי הדעת. אמרתי לו, כי כלוי, אין בו כבר צענית. צריך שיהיה בו משהו מזערי של צענית. לא שעכשיו אדם ייקח צענית, זה רעל גמור. הרעילו את היהודים בשואה בצענית, שם רחם. זה אדם בוגר בתוך כמה שניות מת. צענית מלא. אבל אם זה לא כלוי, אז יש בו איזה משהו חלש של צענית, זה מפיג את השכרות. אז אם כן, גם זה עוד שיטה, כדי שיוכל להדליק נר חנוכה בלי בעיות. רבי אליהו כהן איתמרי כותב בספרו שבט מוסר, אני חושב פרק י' א', הוא אומר, יאכל כרוב. לא ניסיתי, אבל לא יודע איזה כרוב הוא מתכוון. יש כרוב גדול, יש כרוב קטן. כרוב קטן, מה שנקרא ארנבית, בלשון ערבי. אולי לזה יתכוון. כי כף החיים מביא את זה כתמיד, כן, נחשב כדיני כרוב. כשמדבר לגבי כרוב, מניחל חי יותר, או נבחל מבושל יותר, לגבי ברכה, אז הוא מביא דווקא כרוב הקטן, ארנבית. לא יודע מה היה באזמיר, איזה כרוב היה שם יותר מצוי. הוא היה רבי יוקנה איתמרי, היה באזמיר, קבור שם. לא יודע על איזה כרוב הוא התכוון. אבל הוא אומר שהכרוב מפיג גם כן את השכרות. אני חשבתי פעם עשיתם מחשי כרוב, קורן מחשי. הריח שלו כמו גז. שמבשלים אותו הרבה זמן, יהיה ריח של גז. אז אולי זה הכרוב הרגיל. והגז שבו אולי עושה פעולה, אני לא יודע. אבל אולי, כל אופן, כך כתוב. אז יש לנו או ייקח תפוחים, או שקדים, או יש שומרים כרוף. או יסוך את רגליו בשמן זית ומלח. זה כבר שיקור רציני. היה אומר חכם אברהם מונסה, הגמרא מביאה בפסחים, אני חושב בדף קוף ג'. הגמרא מביאה שם שיין, יש לו פעולות, שתי פעולות הפוכות. לפעמים הוא מסביע, ולפעמים הוא נותן תיאבון. יש יין מגרר גריר, גורר את התיאבון, ויש יין מסעד צעיד. סועד את הלב, שתי את היין, יהיה את הסבע, אתה כבר לא צריך לאכול. זה שני סוגים. על אותו יין זה נאמר. אז הגמרא מסבירה, אז תלוי. אם שתי את הרבה, אז זה גורר את התיאבון. אבל אם שתית מעט, כן? אז זה מסביע. אז היום החכם אברהם מונסה ככה. שתה מעט יין, מסעד צעיד. רק צריך תמיכה קצת, הוא הולך. אבל אם שתה הרבה יין מגרגרי, תגרור אותו, הוא מודיע שיקור גמור. שוב, עדיין, בהתחלה, רק מסעד צעיד. סועד וסומך לכל הנופלים. תחזור לו קצת ככה. אז שתה הרבה... מיגרר גריר, תגרור אותו, לא זז בכלל. זה מיגרר גריר. האדם לא צריך לשתות הרבה יינות, העניינים האלה. אני אמרתי פעם דרך רמז על העניין הזה של התפוח. וריח הפר כתפוחים, וחיקר כיינתו, והולך דודי למשרים. אם יהיה לך תפוחים, אפילו אם החיק שלך מלא ביינתו, אל תדאג, הולך דודי למשרים, לא תהיה שיקור. נלך ישר. ולא כמו השיקור שהולך ככה בזיגזג. הולך דודי למשרי. שיעור תורה שמתקיים לרבים ויש חשש, נגיד יש להם שעה קבועה, שהם לומדים כגון במחל ערבית. ויש חשש, אם הוא יגיד לאנשים לכו הביתה להדליק נר חנוכה, הם לא יחזרו לשיעור. האם יבטל את השיעור או לא יבטל את השיעור. באור לציון אומר, עדיף להקדים או לאחר את השיעור. אבל אם אנשים לא רוצים לשנות את הזמן, יש לנו סברת הרב חידה, בברכי יוסף סימן תפרש עין ב', שיעשו את השיעור בזמנה. כך כותב גם בחזון עובדיה, רק הוא מוסיף תנאי, חזון עובדיה, שיכריזו בסוף השיעור ויגידו,
לא לשכוח להדליק נר חנוכה. וזה מספיק. אדם שיש לו חנות, והחנות שלו מוכרת, הוא שואל אותך אם יסגור את החנות בזמן ההדלקה או לא. הדין הוא שהוא לא צריך לסגור את החנות בזמן ההדלקה, אלא ייתן לאשתו שהיא תדליק בעדו. וזה דבר פשוט. אני אספר לכם על זה דבר מעניין. אנחנו גדלנו בשכונת סנדריה הישנה. שם היה חנות בשר, הקר, הקר, קראו אותו. ליד הבית שלנו, ממש. אז בחנוכה, כמה פעמים ראיתי אותו? בזמן ההדלקה של השקיעה, כי בצאת הכוכבים כבר אנחנו מדליקים. אבל היו באים לחנות לקנות כמה דברים. הוא עושה חכה. הוא בטלפון, עם אשתו, עונה אמן, מנתק, מוכר. אז אמרתי לו פעם, אותו ילד, הבית שלך פה, מה הבעיה? תלך תדליק. אומר הרב לוי, אמר לי שאני אשמע בטלפון, לא אסגור את החנות. אולי יש אנשים צריכים בשר לחנוכה. אז זה הלכה גם. אדם יש לו חנות, לא צריך לסגור אותה. יהיה מנה שליח, אם אפשר שאשתו תדליק, הנה מתו מנעי. בזמננו שיש טלפון, על הצד הטוב ביותר, שגם יקשיב לברכות בטלפון, יש בזה עניין. כן, שיש שיחת וידאו. כי גם בלי זה אפשר. גם אם לא יעשה בכלל אפשר. אז זה יכול לראות, לשמוע את ההדלקה, ובזה יוצא ידי חובה. ואם אין לו אישה, ישלח שליח שידליק באותו זמן בביתו, השליח יברך. והוא ימשיך לעשות כסף. אבל השליח יברך. רופא שבא לפניו חולה שסובל מייסורים. או רופא שעובד בקופת חולים במשמרת לילה או בבית חולים. הוא מתחיל ב-4. הוא לא יכול ללכת הביתה להדליק. זה בית חולים זה. כל רגע יש עבודה. אז הדין הוא שימשיך לרפא את החולים. אם יכול למנות שליח, הנה מה טוב ומה נעים. הרבה פעמים הרופאים הם לוחדום. אין לו נשואים. אז אין לו גם שליח שימנה אותו, אין לו מי שידליק בשבילו. העוסק במצווה פטור מן המצווה. כך כותב ספר השוקחמת, שבת דף כ"ג. אומר הרופא, אם יכול, ימנה שליח. לא יכול למנות שליח, גם אם יפסיד לגמרי את ההדלקה, לא נורא. מכיוון שעוסק במצווה, הצלת נפשות, ואפילו בחולה שאין בו סכנה. אפילו אם היה חולה שאין בו סכנה, שזה לא הצלת נפשות, זה רק הורדת כאב. חולה שאין בו סכנה זה חולה שהחולי שלו מצריך אותו לשכב במיטה. כך הביא מרם סימן שכ"ח באור החיים. אז אפילו חולה כזה, שאין סכנה, עם כל זה, ידליק, ייתן לחולה את הטיפול שלו, ורק לאחר מכן יעשה את המצווה שלו. הביא לזה ראיה. יש לנו בהלכות פורים, מרן הביא בסימן תפרש בזין, ששום מצווה לא נדחית מפני מקרא מגילה, אלא מצווה דאורייתא. מצווה דאורייתא אם יש, דוחה את מקרא מגילה עד שיעשה מצווה דאורייתא. אומר מכאן, זה משום פרסומי ניסה. אם אין מצווה דאורייתא, מצווה אחרת, אז כתוב שמקרא מגילה נדחית, זה לא נדחית. אבל כאן לא אמרו את זה חכמים. אם כן, לגבי חנוכה, אם יש לו אפילו מצווה דרבנן, כל שכן שהצלת חברו, זה גם כמו מצווה דאורייתא, גם אם זה לא הצלה ממש. כן? אז הוא אומר שם הרב, יכול אותו אדם, הרופא, לרפא את החולה, ולאחר מכן ילך להדליק. הצליח, הצליח, לא הצליח, יקרא הלל. קריאת הלל היא במקום ההדלקה הזו. אבל אם הוא רואה הדלקה של איזה מישהו שהדליק כבר, יברך שעשה נשיא. חבוד הרב.